ישראלי אחד יצא לכבוש את גיל 30. ילד, אתה מוכן להיום? סדרה חדשה? בוקר טוב, תומי. היי, בוקר טוב. אתה מתרגש? כן, אני גם לא מוכן לצילומים. צריך להתארגן. כן. בעודו מתארגן, הזוג אינו יודע מה מצפה לו במהלך היום. מה הציפיות שלך לקראת היום? כן. אני קם בבוקר ושחר אומרת לי להתכונן ומה לקחת, ואז אנחנו עולים אליכם. כי חשבתי שאנחנו הולכים לקחת מכם איזה משהו. אני נכנס ואני רואה שנועם בשוק בדיוק כמוני. ואז שבאתם אליי, אז אני חשבתי שאנחנו יוצאים כאילו לטייל, וחשבתי שגם אתה מפתיע אותי כאילו. לא הבנתי שזה גם מולדת שלך. ידעתי שבאתם להפתיע אותי. אז אנחנו ביחד? על הזוג כעת להתלבש ולצאת לדרך למסע לגיל 30. ישר קיבלתי את החולצה הוורודה, פתאום בכתומה, וזהו, ואז יצאנו הדרך. וואי, איזה סימן דרך. סימן. המשימה הראשונה, איך להגיע? במתחם הרצל רוטשילד ולהתחיל לשחק. יאללה. בהצלחה. צאו לדרך, לא. על הזוג להגיע למתחם הרצל רוטשילד בתל אביב ולהתחיל לשחק. היינו צריכים להגיע להרצל רוטשילד. כן. אז רצנו להרצל רוטשילד. ואז הגענו שם, ואז הבנו ככה לאן צריך ללכת. בוא נעבור שם, אולי נראה שם. אז אמרנו, טוב, נלך לאזור כזה החדש שם. ואז ראינו את רעות גילוש ויערול ואיתמר. ורצנו עליהם. הזוג יקבל כעת את משימתו הראשונה. נתנו עוד המשימה הראשונה, שזה היה תפזורת. בשלבכם למצוא לפחות 10 מילים שקשורות אליכם. על הזוג למצוא כעת 10 מילים שקשורות אליהם, כמו השכנה המזמרת, שרלוק, בית השואבה, שירה בציבור ומשחקי הכס. משחקי הכס. בשלב הזה נשברתי. זה היה... הריצה לשם הרגה אותנו. הוא התעייפנו. ראיתי את כמות המילים. וגם הבנו אני שאנחנו התפרשתי, זה היה בזכות נועם. הוא הרים אותי, הוא תפס אותי, הרים אותי. לא, אתה נתת שם פייט. אני לא... זה לא היה לבד. אתה נתת פייט. אתה החזרת לי מוטיבציה. אני פספסתי את העובדה שאנחנו צריכים לחפש מילים הפוכות. וזה שבר אותי, זה ריסק אותי, נפשי. אבל חברים, מצאתם את התשובות די מהר. בסוף נכון, הצלחנו... זאת הייתה המשימה השנייה שריסקה אותי. השנייה ריסקה אותי, הראשונה הייתה קלה. אני חושב להגיש לקיוסק ראשון בתל אביב, תמורת לאחר שיעתרו את הקיוסק הראשון שהוקם בתל אביב, אי אז בשנת 1910, ויקנו בו קפה ומאפה, יקבלו מבעל הקיוסק את הרמז הבא. הקיוסק הראשון בתל אביב. והמוכר אמרנו, היי גייז, מה אתם רוצים? אז אמרנו שאנחנו רוצים קפה ומאפה, ואז היו לו המון שאלות. איזה קפוצ'ינו, רגיל או גדול? רגיל? מאיזה מאפה? שוקולד? הוא שאל אותנו, אוקיי, איזה קפה? ואמרתי, אוקיי, זה קפה מאפה, אז איזה קפה? כאילו, טוב, קפוצ'ינו. ואז אתה אמרת תפוזים, אמרתי לו תפוזים ומאפה. אז אמר, אוקיי, אבל זה לא נחשב, תפוזים ומאפה וקפה מאפה. אמרתי לו, אוקיי. ואז אמר, אוקיי, אז איזה מאפה? ואני ממש הייתי מבולבל, כי גם ככה הייתי אוברוולמד מהמרוץ לרגע 30. לא ידעתי שזה... והוא גם אותה ככה. סימן דרך. איפה איש הכחול לא היה מרגיש בנוח על רוטשילד. הצלחה. על הזוג כעת לאתר את המקום בו האיש הכחול לא ירגיש בנוח על רוטשילד, הרי הוא הכיסא הירוק. לא הבנתי מי זה האיש הכחול. אני הבנתי שהאיש הכחול זה האיש מהסיפור של הכבש 16. יש את האיש הירוק, האמת. קם בבוקר, וראה זה ירוק, ואז הוא פתאום פגש איש כחול, ואז איש כחול הסתכל ואמר לו, מה זה? מה אתה? אני סיפור. לא שמעתי את הסיפור הזה.
להרכב ב-16. אבל לא ידעתי איפה הרגיש לא בנוח, אז אמרנו שמקום ירוק, ואז תום אמר בוא נלך לרוטשילד ונחפש מקום ירוק. יש 9 ירוק בשעות רוטשילד. יש כזה מין... איש ירוק? יש כזה כיסא ירוק. יש כיסא ירוק ויש את האיש הזה. תשמע, נזכרתי שיש כיסא ירוק ברוטשילד. נכון, ואז התחלנו ללכת ואז הלכנו לכיסא הירוק. הזוג עומד כעת בפני משימת צומת. הם צריכים לבחור לבנות מגדל קלפים מ-60 קלפים, או להריץ, לסובב חישוק, 15 פעמים כל אחד. ש-15 זה שווה 30. תרוץ ה-30. כולם. ההפקה דאגה לנו לוידאו של הוראות, שאומר בהצלחה לכם. אבל היום נלמד איך לעשות הולה-הופ, במשימת ההולה-הופ שלנו. עכשיו, אין לי כל כך הרבה טיפים, פשוט צריך להלבין את הליינסקארט. מיכה נתנה הסבר מאוד מפורט. מאוד מפורט. ולסובב, וזהו, בהצלחה תהיה לכם. בעצם יצא לכם להצליח במשימה הזאת יחסית מהר. הוא עשה בפעם הראשונה 15, אז הוא המשיך לעשות, והוא פשוט יכול להמשיך לנצח. מתי זה שהצלחת להבין את השיטה? אתה יכול לראות את התנועה? תנועה מאיימת. האם קיבלת קומפלימנט? עכשיו צריך לעבור למצב מהידיים כדי שזה ימשיך להסתכל. מיד במרוץ ל-30. האם נושקי יצליח במשימת ההולה-הופ? והאם התומאס ייזכר בשמות של חבריו? תגיד שמות של חברים שלך. אני התקשיתי, ואז אחרי שתום הצליח, לקחתי את החישוק שלו, ותום הסביר לי את השיטה, ואז התחלתי לעשות, הצלחתי, אבל ב-15 זה כבר, כאילו, הצלחתי 15 וטק, כבר לי ב-16. אבל שמחתי שהצלחתי. אוקיי. עכשיו שר האוצר, פה רוצים לעשות את זה. עכשיו נחכה לכם. קיבלנו הודעה שאומרת שר האוצר כתב שהיא אוהבת לעשות סרט קצר. הלכנו לקפה תמר. כי שר האוצר זה יאיר לפיד, ואוהבת לעשות סרט קצר, זה זאתי שגרה בשנקין, ושותה בקפה תמר. על הזוג כעת להגיע לקפה תמר בשנקין ולקבל את הרמז הבא. סימן דרך. כמה טוב אתה מכיר את השכן? לכן עונות על 10 השאלות הבאות באופן זהה על הלוח המחיק. על הזוג לענות על שאלות אישיות אחד על השני באופן זהה. את התשובות הם יציגו על לוח מחיק. לכל אחד מכם יש לוח מחיק, טוש מחיק וברכה. קיבלנו משימה לענות אחד על השני שאלות של פרטים אישיים, של דברים אישיים. ואז ישבנו גב אל גב, ולדעתי עשינו את זה יפה. איזה חיה עשתה לתום צלקת עליו? אז נועם עונה חתול, אבל תום עונה תרנגול. לא ידעתי שלתום יש צלקת תרנגול, וזה הפרט טריוויה הכי מעניין שלמדתי. איזה ספר נוש קורא בשירותים? זה השם האמצעי של נועם. לדעתי עשינו את זה יפה. כן, אין לנו 30%. 10 מתוך... עליכם להגיע למקום בו שקולים יחד פרח ריחני,
וחנות לציוד משרדי. על הזוג כעת לאתר את הצמד המסתורי, פרח ריחני וחנות לציוד משרדי, הלוא הם יסמין וערן קרביץ. אולי זה קרקע? אני לא חושב על דיפו. אז מסתכלים על החידה, ויש שם שני חלקים. יש פרח ריחני, ויש חנות לציוד משרדי, אז התחלנו לחפש את כל איפה יש חנות ציוד משרדי? ואיזה פרחים ריחניים יש בישראל. רשימת הצמחים מלאה בישראל. לא, זה בלע. מוכן, אני מתחיל להקליט. עיירה נימית, אבובית חרטומים, אבובית מרוכבת, אבובית עדינה. אבטילון הודי, אבטילון לסיין, אבטילון קהל, אבטילון תיאורפטטוס, אבטיח הפקוע, אביבית, אביבית דונית, אביבית זעירה, אביבית גדולה, אביבית ענקית. לא? מצאנו רשימה של אולי 10,000 פרחים בישראל, הבנו שזה לא היה הכיוון. ואז נועם התחיל להקריא את כל רשימות חנויות כלי הכתיבה שיש בתל אביב. קרא למשרד, גולדסטור, סנטרגרף, קורקידי, יום טוב מכשירי גולדסטור, אופיס, טויסלנד, נרעתים, רמה, קרביץ. אולי קרביץ יש כאן? בוא נלך איתה, תעזור אותנו. סובנה ו... אופיס דיפו. קרביץ, ואז אמרנו, טוב בוא נלך לארטה. באותו שעה קראנו לזה קרטה. התחלנו לרד למטה לקינג ג'ורג' ואז שחר אמרה אוקיי רגע, התערבות הפקה, תום אתה צריך לדעת את זה, הם גרים ביחד. זה אנשים כאילו? שני אנשים? אולי זה זוג שאתה מכיר? זה... ואז תום התחיל לחשוב על זוגות שהוא מכיר שגרים ביחד, שזה השם שלהם. והילד גר פה. הילד זה לא? דנה מצה ויגדיר זריפו. שי והילד. ודברים פה. אני כנראה אמור לדעת את זה בשלב הזה. יואו. ערן קרביץ ויסמין. תום פתאום הביא בהפסק ואמר ערן קרביץ זה יסמין! ואז אנחנו עליהם. כן. את זה קל להכין בבית. המשימה כעת היא להכין 3 ביצים אלומות מושלמות. ביצים אלומות זה לא קל להכין בבית. היינו צריכים להכין ביצים אלומות. שהיית חושב שזה קשה להכין בבית, אבל זה ממש קל להכין את זה בבית. לא חשבתי עד שלא שמו את הביצה והיא תפסה צורה ונהייתה ביצה אלומה. לא חשבתי זה היה teamwork מה שנקרא. תוך כדי שתום עושה לי את הזה, הכין לי את המערבולת, שפכתי את הביצה פנימה. בוא ננו שזה ממש שף צרפתי. המשכנו לסובב ואז תום המסננת נתן איזה ערבוב קטן, הניח על הצלחת והייתה מוכנה להגשה. היו ביצים חבל הזמן. האם זה עובר? בבקשה. עובר! יאיי! סימן דרך. עליכם להגיע לכיכר הבימה, תכינו את הגרון. על הזוג כעת להגיע לכיכר הבימה, שם מחכה להם הרמז הבא. הלכנו להבימה, ובהבימה קיבלנו את המשימה, את הפתק הבא, או את המעטפה הבאה, זוג עוברים משאבים. צומת. מה צומת? בצומת יש לבחור אחת מבין 2 משימות.
בצומת הזה על הזוג לבחור בין ישראלי עכשווי למזרח אירופאי. לאסוף 30 אנשים לשיר את מהרינה של אהוד בנאי. כיום אין 30 אנשים בכיכר הבימה. או לאסוף 10 אנשים לשיר את הפזמון של שיר היידיש המפורסם, טומבה ללייקה. צריכים או ללמד 10 אנשים לשיר את הפזמון או 2 בתים טומבה ללייקה. או להביא 30 אנשים שיעמדו עם המילים של השיר מהרינה וישירו איתנו את הפזמון. זה היה מאוד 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 קשה. חשבנו שאנשים שם יהיו משתפי פעולה, כי הם באו ביום שבת לפיקניק בחוץ, אז כאילו אתה אמור להיות באווירה טובה. מתברר שהם די סנובים, אבל עדיין היו אנשים טובים. צריך למצוא איזה 20. היו אנשים טובים, שהיו מוכנים לעזור, והייתה דודה בוורוד שעזרה לגייס אנשים, גייסה את האנשים מה שאני גייסתי. זה היה פשוט, היא לקחה את המשימה כאילו זו המשימה שלה. אני קפאתי. והיא מדברת באנחנו. אנחנו צריכים 30 אנשים בשביל שאנחנו נוכל... ואני שואלת, רגע, למה? על מה מדבר? לא יש יום הולדת והוא צריך לעשות לך לספר להם את כל הסיפור. בסוף הצלחנו, נראה לי גייס אפילו יותר מ-20. אפילו את המלצרית שאמרנו, רגע, אני צריכה להגיש מנות וזה, הצלחנו. ואנשים עמדו עם המילים, ואפילו שרו איתנו. ושרנו כולם, הילד בן 30. כן, הוא בן 30, יש לו חום גבוה, הוא חוזר, יחד אירוע. תסתכל על ההון, הספרים הישנים, סיפורים שליוו את חיי. ההורינה ואני תחושת, יותר תשכיבי לי לישון, תספרי לי על הילד שהייתי, המשימה הייתה מה זה מלחיצה ומביכה. המשימה כעת היא להזמין מונית, אבל בתוך הרכב התקשורת היא בשפה אחרת. עליכם להזמין מונית לבית משפחת פלד בצפון תל אביב ברחוב מעריצו ויטלי. במונית מותר לדבר אך ורק בספרדית עם הנהג וביניכם. גדול, סבבה. המשימות המביכות והמלחיצות נבנו. הם התחילו בגיוס של 30 אנשים, עברו לדיבור עם נהג מונית שלפני רגע דיברנו בעברית, לדבר איתו בספרדית. אני גם לא יודע ספרדית. מאוריציו ויטלי. מאוריציו ויטלי. Necesitamos para calle Mauricio Vitale. Para aquí. אנחנו עולים על המונית, ואז כאילו דיברתי אותו לפני כן בטלפון בעברית, ואז פתאום אנחנו עוברים לספרדית, והוא לא בדיוק ברור מה קורה שם. לא בטוח שהוא בכלל הבין מה שפה, אנחנו מדברים מה זה. לא. אנחנו רוצים ממנו? אני לא יודע לדבר ספרדית, אני יודע להבין כשמדברים, אבל אני לא יודע לדבר בעצמי. לא נפתח. ¿Qué? ¿Qué pensé sobre el día? Bueno. Bueno. אז תום ניסה לדבר איתי, אבל אני לא האמנתי. לא תום, סילנציה, הפסקנו. Silencio. אתם זוכרים את השיר שהיה במונית? היה חנן, היה שיר על חנן. חנן, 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 חנן. זה היה שמח, המוזיקה הייתה טובה. זה גם היה חנק, זה היה ממש, הוא נסע מהר והוא היה בראש טוב, הוא נקרא מצחוק מכל הסיפור. אז אנחנו הגענו לבית משפחת פלד. שם הייתה לנו המשימה הנעימה מכולם. הזוג עומד כעת בפני משימה לא קלה בכלל. שיר כאב. זה לא מרוץ, אם לא עוברים קצת איסורים, כל אחד להסיר. אתה שיער 15 סנטימטרים מהרגל באמצעות? לא. סילקפיל. כל אחד מאיתנו היה צריך להוריד שיער עם סילקפיל.
תעשה שורה, יאללה, תעשה את זה. תעשה את זה. מה זה היה? לא, רגע. 15 סנטימטר של כאב. בהתחלה הורדנו אותם ל5, ובסוף הורדנו אותם לנגיעה. בסדר? זה לא נעים. אני עשיתי 15 טוב עשה ממש יפה. כאן ביד. כל זה כאילו? אני מלך על זה! איי! לא, זה לא פתאום. זה כן כואב! זה לא נעים, אבל זה לא... זהו. הוא עשה את זה! הוא עשה את זה! לי יש כאן נגיעה של סינקפיל, ויש לי פשוט קרחת שכואבת לי עד עכשיו. ואז היה משימת מחסום. במשימת מחסום, רק אחד מבני הזוג יכול לבצע את המשימה. להציל את פיתגורס. מי רוצה להציל את פיתגורס? פיתגורס משהו מתמטיקה. אני אעשה את זה. אני אעשה? סבבה. תור מתנדב. הוא לא יסס ברגע. אני אעשה. אני הולך לקפוץ לבריכה ולמצוא את החלקים האבודים, ויחד עם השותף לפתור את התרגיל. בהצלחה. על בן הזוג שנבחר לקפוץ למים ולאתר את החלקים הנכונים של תרגיל במתמטיקה. לאחר מכן על בני הזוג לפתור נכונה את התרגיל כדי לקבל את הרמז הבא. החלפתי בבגד ים, ירדנו לבריכה. שם חיכה לנו אבא של שחר, שהוא פיזר בתוך הבריכה כל מיני חלקים מאיזושהי יחידה שאנחנו צריכים למצוא. אז אני צריך לצלול לבריכה ולהוציא את כל החלקים האלה. בחשבון זה נכון, אי אפשר לרפרף. בחשבון זה נכון, אי אפשר לצפצף. בחשבון זה נכון, אי אפשר לזייף. אך מי אמר שבחשבון אי אפשר לקיים? נועם בינתיים היה צריך למצוא, כמו פאזל, להרכיב חלק מהחלקים השונים, יחידה שאלה במתמטיקה. ואפשר זה לא צחוק להגיע רחוק. עשו חשבון, כאן אין טעות. עשו חשבון, זה די פשוט. כן, ואז פתרנו שאלה 5 יחידות מתמטיקה, של רדיוסים, של מעגלים. זה עזר שידנושקו מורה למתמטיקה? בהחלט, הוא פיצח את זה. אפשר ידעתי לעשות פיתגורס. כמה איקס שווה? 2. על הזוג כעת להתחפש לבטמן ואשת החתול, ולרוץ לספורטק תל אביב כדי לקבל את הרמז הבא. התחפשנו לבטמן ואשת החתול. אני התחפשתי לאישה כרגיל, לא מתחפש לגבר גבר. ואז רצנו לספורטק. מה זה רצנו? עפנו. טסנו. מי רוצה להגיע רחוק? הייתה שוב משימת מחסום, לטפס על קיר. פעם אני הייתי צריך לעשות את המשימה, כי כידוע צריכים להיות איזון במשימות המחסום, והם סופרים את זה ומקפידים על זה. אז שמחתי, כי אני אוהב לטפס. על בן הזוג שנבחר לטפס עד לראש קיר הטיפוס על מנת לקבל את הרמז הבא. ואז הלכנו לקיר, היה תור ארוך מאוד, והם היו מאוד מאוד מוזרים. היו שם שלל אנשים מוזרים, ואז טיפסתי לקיר. אני הבטחתי. טוב, אני הבטח. עכשיו למשימה הבאה, שזה היה למצוא את איש יחידות.
שבעצם לא היה שום רמז לאיפה נמצא איש יחידות. איפה יש יחידות? על בטמן ואשת החתול כעת לאתר את איש החידות המסתורי. זוהי גם התחנה האחרונה במרוץ. אני יכול לחפש את איש החידות. איש החידות היה גיל, שעמד בערך קילומטר לשם. נכון. בצד השני. במרחק שלא ניתן לראות אותו. אבל בסוף מצאנו אותו, עם קצת... באמת איך מצאנו אותו? אינטואיציה נקרא. וכשהגענו אליו אז היינו צריכים לענות על 5 שאלות. 5 חידות. רגע, צעד אחרון. עכשיו, ברוכים הבאים לגיל 30. העניין, רגע לפני יש משימה אחת אחרונה. ברוכים הבאים לגיל 30. רגע לפני שתוכלו להגיע לעשור מיוחד, תצטרכו לענות נכונה על 5 יחידות הבאות. 5 יחידות שקשורות לבית השואבה. שם אנחנו גרים. קומה מעל קומה. טוב, חידה ראשונה. מהי המילה השנייה בשם של הפיצריה המגעילה ביותר באזור מגוריכם? טורטיה. טורטיה, זו התשובה הנכונה. שאלה שנייה, מה שם בית האבות שנמצא בבית השואבה 8? אחוזת ותיקי תל אביב. שאלה שלישית, מי הדיירת הכי חדשה בבניין ששחר הביאה? לא. לא, בוא למעלה. מלצר. מה השאלה פרטי? בוואטסאפ. יעל מלצר. מה שם האדריכל שתכנן את הכיכר המקיפה את בית הכנסת הגדול? זוגנוביץ'. אלכסנדר ברבל. זוהי לא התשובה הנכונה. רייכר. לא, גם לא. זאב רכטר. זאב רכטר, זו התשובה הנכונה. שאלה אחרונה, מה שם המשפחה של מייסד תיאטרון נתן אלתרמן. משה מלין. מצוין, כל הכבוד, עניתם על כל החידות נכונה. ואז ענינו לשאלות, ואז קיבלנו אקרוס תיכון. סימן דרך. אקרוס תיכון. במשימתם האחרונה על הזוג לגלות שהחידה הקודמת הייתה למעשה אקרוס תיכון, בו האות הראשונה של כל תשובה מובילה לבסוף לפרס הגדול. אז רגע, מה היה לנו? מה הראשון? אוקיי, בוא נראה. זה היה את הפיצה, טורטיה, אז פתח, א', אחרי זה היה? מה? הדיירת, יעל. יש! נועם וטון, אתם הזוג שהגיע לגיל 30. אתם זוכים בארוחת ערב עם בנות הזוג במסעדת טייטו נאט. לירון ושחר, איתכם לאורך כל הדרך. ברכות! תודה לאל, סיימנו!